יש רגע אחד שאני לוקח אותי לכל החיים, שאנחנו רואים את הטיל ואנחנו ממשיכים לעבוד. שומע יריות, טילים מלמעלה, הכל. מעליכם. מעלינו, כן. מסע מתועד לאורכה ולרוחבה של ישראל. צה"ל יורה, חמאס מגיב, מגיבים, טנקים, חיל האוויר. עוד יריות. מטוס ירה עכשיו. כן. אפאצ'י מלמעלה, ואנחנו בתוך האוטו. אתה באמצע. אני באמצע. חושף את האומץ, השליחות, ולא פחות מחירוף נפש. ואני רואה את הטיל יוצאת מעל הזרוע של המנוף. הכל היה מטורף, הכל היה אקסטרים. של עובדי חטיבת הפרויקטים ההנדסיים בתעבורה. ואתה ממשיך. ואנחנו ממשיכים לעבוד, אין מה לעשות. אין ברירה. חייבים למגן את המדינה. מתקפה נרחבת, מתואמת ומשולבת מהאוויר ומהקרקע של החמאס על מדינת ישראל. בבוקר השבת השחורה שבה פרצה מלחמת חרבות ברזל, יש חמושים שחצו את הגדר, אתה לא מבין? אנחנו במלחמה. מה קשור? אומר השני, אנחנו במלחמה. גויסו למילואים לא פחות מ-70% מהעובדים התפעוליים של תעבורה פרויקטים הנדסיים. התעוררתי לאזעקות, טלפון, הסתכלתי בוואטסאפ, או הצבא או העבודה, מי מתקשר ראשון, וידעתי שאנחנו ממשיכים. בעצם 70% מכוח העבודה שלנו גויס בצורה כזאת או אחרת לטובת צרכי המלחמה, ואנחנו נשארנו עם 30% לספק את כל צרכי המשק. קרוב לחודש וחצי, בקושי הצלחנו לעצום עין. נרתמנו כולנו לעבודה, אם זה בימי שישי, אם זה במוצאי שבת, אם זה מסביב לשעון, וכולנו למען אותה מטרה. כמה תיקי החברה שהוקמה ב-48 לא זוכרים מהמסע ההובלה, פריקה בהיקפים חסרי תקדים כמו בימי המערכה הזו. זה אומר לפזר ממדים בבתי ספר, גני ילדים, בתים פרטיים, אנשים שבעיות נגישות שיש להם. תשמע, זה היה לחץ מטורף, מטורף. זה מפה, ממקום למקום לרוץ. זה בהיקפים גדולים, זה מבוקר עד לילה. הכל ביחד, סיר לחץ אחד גדול. אל הנקודות המסוכנות ביותר במלחמה, מגיעים תחת אש וירי טילים וחדירות כלי טיס של האויב. יש מקומות שבשטח כינוס, שאיפה שהורדנו את הכלים, שם אמרו לנו כמה יש לכם זמן מוגבל, שאתם צריכים לפרוק כמה שזה מהר ותצאו מכאן. כי יש מחבלים בסביבה, תיזהרו. ונקלעים למצבים הכי מסוכנים שאפשר להעלות על הדעת. נסענו לכיוון כיסופים, הייתי עמוס עם דיניים, שמענו בום אדיר שכל האוטו רעד לי באמצע נסיעה. אתה מבין? שאנחנו באמצע הפצצה. את אולג פגשנו ליד המנוף ביישוב הקרוב ביותר לעזה. אני כבר לא יושן בלי פצצים. ביום אחד של מלחמה הצליח להיקלע לירי מסיבי של חיזבאללה בצפון. סיימנו עבודה בפילום. התחלנו לנסוע. היה רקטות. ולקראת ערב, כשהגיע להציב מנוף בעוטף, רדפו אחריו הטילים גם לשם. מרקטות לרקטות. לא יודע, אני התרגלתי כבר. הכלי הזה היה בכיסופים. הפצמר ממש פגע קרוב... 15 מטר מהמנוף, והרסיסים גרמו לנזקים. אפשר לראות את החור. מתיחת האיברים של חטיבת פרויקטים הנדסיים בתעבורה מקסימלית. העבודה סביב השעון, כולם עושים הכל, מחויבים לגמרי, עובדים כל הזמן מאוד קשה, והם באמת אנשים מדהימים. שלחו אותנו גם לגבול לבנון, תחת אש, תחת הכל, היינו עושים את העבודה, טילים מעלינו. ללא היסוס. עם כל הבומים האלה, האבי, יושבים, הכי חשוב זה לאכול. יש לנו אנשים בתוך העוטף, יש לנו בכיסופים, יש לנו שנכנסים לתוך הרצועה ויוצאים. אין סירובים. כולם רוצים פשוט לתת מעצמם. כשהמנהל סידור שלנו מתקשר אלינו, יש הקפצה, לא רואים בעיניים. כמו צבא, פשוט באים, מנים את המסעיות ויוצאים לעבודה. אנחנו איפה ששולחים אותנו חייבים לעבוד. מתחת לאש, מתחת לטילים, לכל מקום. ומתוך זירת הלחימה בעזה קיבלנו את התיעוד המצולם הזה. יוסי, מה העניינים? רק רציתי להגיד לך שאתם צוות של מקצוענים ותותחים. עובדי חטיבת הפרויקטים ההנדסיים של תעבורה שגויסו למילואים, וממשיכים גם כאן להפגין את המקצועיות שלהם. כל מי שהיה היום בשטח, שתלופים, עשיתם עבודה מדהימה, וכל הכבוד לכם.
באמת, כל הכבוד לכם מכל הלב. חבר'ה מאוד רציניים, יחס כמו שצריך, אלופים, אלופים. הניסיון להבין מה גורם לעובדי החטיבה, האזרחים שאיש לא חייל או גייס אותם למלחמה. חזרתי אחרי מילואים 66 יום, ישר מהמילואים, ישר לעבודה, וממשיכים להילחם גם פה יום יום. להמשיך ולהיאבק על כל משימה מסוכנת תהיה אשר תהיה ולבצע אותה בלי גרם אחד של היסוס. מגיעים לכל מקום, אפילו הם שולחים אותנו לתוך עזה אנחנו נכנסים. מוביל התשובה שבעיניהם של המקצוענים האלה היא לא פחות ממובנת מאליה. אני גאה בתעבורה, אני גאה במשפחה הזאת. באמת יחידה אחת מאוד מלוכדת ויש מחויבות מאוד גבוהה. שליחות, עזרה, מלחמה, צריך לעבוד. אם זה באזור העוטף ואם זה באזור הצפון. אנשים יוצאים באמת כדי לעשות את כל מה שצריך. משפחה. כן, ברור שמשפחה. היא משפחה לפני שהיא מקום עבודה.